שחלום, כן, מה אתה שואל? אני שואל, אני... אני אגיד לך מה התשובה. התשובה פשוטה. תקשיב, מה אכפת לך? אני מתכף את התשובה. תקשיב, אנחנו פה, אתה שואל איך להגיע למצב רגישי מסוים, נכון? לא יודע אם זה מצב רגישי בכלל. למצב מסוים. לצאת מהרגיש, כן, כנס, לא יודע. אני כאילו, אם אני מסתכל... אתה שואל איך מגיעים לחיפה, נניח, בסדר? אומר לך, כדי להגיע לחיפה, בוא נסביר לך את המפה. תראה את המפה, תראה איפה חיפה נמצאת, תראה איפה זה, אחר כך תראה איך מגיעים. אתה אומר, לא, אבל איך אני מגיע לחיפה? תגיד לי, אומר לך, חכה, בוא נביא לך את המפה, הנה מפה מסודרת, שכתוב, הנה חיפה, זה דרומי, זה צפוני, זה הכניסה, זה יש שם כניסה, זה יש כניסה. אתה פה, אתה שם, אתה חושב שאתה פה, ואתה באמת בכלל שם, אני מסביר לך את המפה. מה שאנחנו עושים פה זה להבין את החוקיות. מה? זה אני רוצה להבין. לא, לא, אני אומר, אתה שואל איך אני מגיע לי. תגיד, אני רוצה להבין משהו, לא בקטע של איך אני מגיע, תגיד, אני רוצה להבין מה זה, רוצה להבין במה זה תלוי, רוצה להבין מה זה נובע. אוקיי, אני מבין שהמציאות היא שלמה, בסדר? סגור על זה. שכל מה שיש, זה השלם. רגע, תענה לי, אתה בטוח שזה ככה? נוטה להאמין. זאת התשובה לשאלה שלך, הבנת? מניח הנחה. אוקיי, אז... זה רק הנחה, זאת אומרת, יכול להיות שזה לא נכון. כן, כן. אז מה השאלה? לא, אתה עושה שיבש, אבל זה יפה, אתה עושה שיבש לו את השאלה. כי אני, זה מה שאני עושה. אני אומר לעצמי, אוקיי, אתה בטוח? לא, זה הנחה. אז פתאום אני בא לשאול, כן, נכון. יש בצד שמקבל את כל מה שיש. ויש בצד... אתה בטוח שהוא מקבל את הכל? שהוא מקבל את הכל? אני עוד פעם, אז אני לא צריך כאילו לשאול את השאלה, אני לא צריך לבד. זה מה שאני רוצה להביא אותך בסוף. זה מה שהוא רוצה, שלא... שאין שאלה? שאין שאלה, ואז אתה... כאילו, מה אתה שואל? אבל באמת אין שאלה. לא, יש לי בעיה, אומר לך, אבל אין לך בעיה. לא, יש לי בעיה, אין לי בעיה. אז בוא אני אהיה זומבי, ולא יהיה שאלה בכלל. אבל זה לא זומבי. אבל אז אני לא אבין. אני כאילו... אני לא מבין, אם אני זומבי, אז אני לא מבין. איך אני הופך להיות זומבי ורואה שלם? למה זומבי? איזה משהו? מה זה זומבי? אתה לא יכול לראות שלם. כי אם אתה רואה שלם, אתה לא זומבי. כי אז אתה רואה משהו. נכון. אי אפשר לראות שלם. תן, אני מבין ש... שמעתם אמרתי? אי אפשר לראות את השלמות. אם אתה רואה שזה שלמות, לא. כי אם אתה רואה שזה שלמות, אתה בעצם אומר, אני רואה שזה לא משהו אחר. אתה מסביר את זה, אז אני הולך עוד יותר. אני רואה שאין כלום, אין קיום. כשאלוהים הוא לא מודע לעצמו, אבל גם אנחנו אומרים שאלוהים הוא הכל, אז הוא גם מודע לעצמו. איך אני עם יש אין גם מודע לצורות וגם חווה אותם וגם באין? זה מה שאתה שואל? זאת שאלת מיליון דולר. אני מסביר לך את שאלה, לא הבנתי. הוא רוצה לדעת איך הוא יכול להיות גם וגם, איך הוא יכול גם לא להיות מודע לקיומו, אבל בו זמנית להבדיל מדבר לדבר. וגם כאילו... אני, תקשיב. זו שאלה מעניינת, אבל היא צריכה להיות אותנטית. אתה מבין למה שאלת את זה, למה אתה רוצה את זה בכלל? אולי יש פתרון אחר, אה? לא, כאילו זה מה שאלה לי, כשהוא שאל את זה, מה אתה צריך את זה בכלל? דבר מתוכך, באמת מהלב, זה מה שאתה רוצה. אנחנו לא יודעים מה זה שם. אתה קם בבוקר, אתה אומר, איפה אני הופך להיות אלוהים? כאילו, זה באמת, כאילו, זה מה שמגיע אותך. אתה תקשיב. כשאני קמתי בבוקר, אז חיפשתי לראות שזה אחד. זה מה שחיפשתי, מה זאת אומרת? קמתי בבוקר, הסתכלתי, ראיתי מנורה, אמרתי, אוקיי, מנורה. רק הסתכלתי, ראיתי ארון, אמרתי, איזה ביוס, למה אני רואה שניים? זה מה שעניין אותי שקמתי בבוקר, כאילו זה הניע אותי. עכשיו זה באמת מניע אותך. אתה רציני מה שאתה אומר? כן. כרגע? אני קם, אני אומר רגע, בוא נבדוק אם אני באחדות או לא. טוב, אני מסתכל מנורה, אוקיי, מסתכל לארון, רואה שניים. מי אמר שזה קשור לעיניים אבל? אמרו, שהעיניים, אמרו, אם אני חווה שניים, אני לא באחדות. בחוויה, לא שלא תראה. אבל זה לא קשור למנורה הזה, זה בינך, זה לא חייב להיות זה וזה, אבל גם אם אתה באחדות, אתה אמור להיות, זה לא קשור לעיניים, נראה לי, לא בטוח. אני אומר, כאילו, אם זה קשור מה אתה לא מבין, זה לא משנה, אני לא אמר, אני אמרתי שזה קשור, רק אמרתי שאני מסביר לך מה הכוונה לחפש. אוקיי. עכשיו, שאתה קם בבוקר, אתה באמת מחפש את זה? כן, אני שואל, יש לי שאלה אחת, אבל אתה לא מרגיש חוויה של נפרדות. לא, בסוף אני גם אמרתי שזה לא יעזור, אמרתי, ואם לא היית רואה, אם היית, מה זה, מה זה עוזר, עדיין אתה, יש אותה ולא אתה. זה מה שאני אומר, כאילו, כל עוד... אני מסכים איתך, ואני מנסה להסביר לך. אם אתה מאחדות, אז אין חוויית קיום בכלל.
אני מנסה להגיד משהו אחר. אני מנסה להגיד, אתה שואל שאלה, אבל האם באמת זה... לא, רגע, אבל זה מתבטא... שאתה עכשיו נגיד חותך עגבניה, אתה באמת חושב על זה? כאילו זה מה שמפעיל אותך? כאילו זה מה שמפעיל אותך? יש משהו שאני שואב אותו, אני לא מצליח לחבר את החיבור הזה, כאילו, ואז אני פשוט מאוד יורד לי כל האנרגיה, אני רוצה ללכת לישון, או שאני רוצה ללכת לאכול, או שאני בכלל רוצה לשכוח את זה, או שאני בכלל לא זוכר מה אני, ולפעמים גם אני נעלם, אני לא צוחק, כאילו. זה מעניין. ואני מרגיש כאילו, אני כאילו, כמו סתם דוגמה, שחזרנו מהמצלחה שם, והלכתי אני בשער, כאילו, אנחנו לאכול. שם כאילו, דבר איתי, ואני מרגיש שאני כאילו... בכל לחשוב, מי אני בכלל, מה אני, כאילו, נעלמתי לעצמי? שזה טוב. כאילו, הרגשתי לא טוב וטוב, כאילו, חנס בי. כן, היית מלא מחשבות. הייתי כמו דוב, בסדר? לא יודע, קרה לי משהו כזה. אוקיי. לא כאילו בקשם, כאילו... בסדר, בסדר. אבל אני רוצה, אבל... איפה, אני יכול להגיד? טוב, אני מבין, מה אתה בא להגיד בזה אבל? אני אומר עוד פעם, תקשיב. אתה רוצה להתחבר לאלוהים, נניח, אתה חייב, אתה לא יכול, תראה, אתה רוצה להגיע לשם, נגיד, אתה לא יכול לקפוץ לשם, אתה צריך ללכת לשם. מה אני בא להגיד? אתה, אני בעד שתרצה את מה שאמרת שאתה רוצה. סליחה, אתה אמרת, אני רוצה להיות גם וגם, נכון? אני בעד שתרצה את זה. אבל אני אומר, קודם כל, תסתכל פנימה, תהיה אותנטי עם עצמך, עד שהרצון הזה יצוף החוצה, אבל אל תרצה אותו כי יש בקטלוג רצון כזה. תרצה אותו כמו שאתה רוצה כל דבר אחר. אתה מבין מה אני אומר? אני אומר כזה דבר. זה מדבר אליי עכשיו. אתה קם בבוקר, תשאל את עצמך מה אני רוצה. כן, זה מה שאמרתי, מדבר אליי עכשיו. זאת אומרת, אתה לא באמת רוצה להסתכל. אתה קם בבוקר, למה זה מדבר אליך עכשיו? כי אתה חושב שזה הכי טוב. נכון? אז תהיה אותנטי עם עצמך, תגיד אני רוצה הכי טוב, אל תגיד זה מדבר עליי עכשיו, מה זה זה מדבר עליי? אבל זו, שאם עצמי אני לא מגיע לזה. שאם יש מי... אני אומר, תנסה להיות אותנטי, אותנטי. מה אתה באמת רוצה? אין לי שמץ של מושג. ואז כן, יש לי שמץ של מושג, תעצור, לא, תעצור. אם כשאני שואל אותך, מה אתה רוצה? אתה אומר שאין לך שמץ של מושג. אין לי שמץ שמושג איך להגיע למה שאני רוצה. אבל מה אתה רוצה? להיות מואר, בסדר. מה זה להיות מואר? למה אתה רוצה להיות מואר? כי זה הדבר הכי טוב. אז מה אתה רוצה? להיות שלם. לא, כי אתה רוצה את הדבר הכי טוב. בסדר, הכי טוב. לא, לא, זה לא, תקשיב. הבנתי. יש הכל אחד? כן. אתה חווה את זה? לא. לא, למה? כי אתה אומר, הכל אחד, אבל זה לא אני, נכון? אבל זה מה שאני מסביר לך. אתה ניתן לי תשובות מדויקות. אני אומר לך, מה אתה רוצה? אתה אומר לי להיות מואר. למה? כי זה הכי טוב. אז אני מחס, תגיד שאני רוצה הכי טוב, אתה אומר, מה זה משנה מה אמרתי לך? אתה כאילו, אתה מרחיק את עצמך מהאמת שלך? הבנתי. תסביר מה הבנת. הבנתי שאם הדוגמה ששאלת אותי שאלה, אני לא באמת כאילו הקשבתי לך, זאת אומרת, שאלתי אותך שעניתי לך, אתה כאילו הובלת אותי, זאת אומרת לי, מה אתה רוצה? תכלס, אני רוצה להיות מואר, למה אני רוצה להיות מואר? זה לא יודע מה הכי טוב שיש. אז מה, אוקיי. תמשיך את המהלך. ולמה זה הכי טוב שיש? לא, לא למה זה הכי טוב שיש, אבל למה אתה רוצה את זה? כי זה נראה לי הנקודה שממנה אני אבין הכל. לא ראיתי שאלה לכלום. ולמה אתה רוצה להבין הכל? תקשיב, תקשיב, אני חייב להסביר לך משהו. כי זה הכי טוב. תקשיב, תקשיב, אני רוצה להסביר לך משהו. זה תמיד להכי טוב. אני רוצה להסביר לך משהו. אתה לא נולדת שלשום, יש לך ותק. אבל אתה רגיל לחשוב בצורה מסוימת, אוקיי? פה אני מנסה שתעצור אחד את הרצף ה... כאילו, אתה יודע, זה לא כאילו בשלוף, יאללה, בוא נשלוף, לא, אני מואר, הכי טוב, מבין הכל, אוקיי? כאילו, תנסה רגע אחד להתבונן. אני כאילו רוצה שתסתכל לתוכך, מה באמת אני רוצה? תבין מה אני אומר? רגע, לא, לא, אבל זה לא בקטע של, כן, אני רוצה להיות מואר, כי אם אני אהיה מואר, אז כאילו... אז זהו, אמא, שהסתכלתי על עצמי, באמת, זה היה תקופה שהסתכלתי המון מה אני רוצה. לא תקופה, עכשיו. עכשיו בא אלוהים, אומר לך, יש לך בקשה אחת, אתה מקבל בדיוק את מה שאתה רוצה, ואתה לא יכול להתחרט. אתה אומר לו, אני רוצה להיות מואר. כן. אבל יכול להיות שתהיה מואר, ויהיה לך רע. תחשוב על זה, מה זה מה שאני מבין? מה זה מה שאני מבין? אבל אני לא יודע כלום. אז תגיד, אני לא יודע מה לבקש. תגיד, אני רוצה להרגיש טוב תמיד. לא, לא, לא. לא, אני לא רוצה להרגיש טוב תמיד. כי אני מבין, אז אני אקח אקסטזי, ואני אגיד לי כל כך, אני ארגיש טוב, לא רוצה. סתם ולא.
אם זה היה נכון, היית עושה את זה. כי זה לא משנה לי, אני רוצה גם שיהיה לי את ההבנה, וגם את התחושה, וגם את הראייה, וגם את היכולת. הוא מתכוון שיהיה לו טוב תמיד, מבחינתו טוב זהה, נגיד. הוא רוצה טוב אחר, אתה רוצה טוב גדול יותר, טוב פנימי יותר. כן. זה בסדר. עכשיו אני שואל אותך עוד פעם, מה אתה רוצה? תתבונן פנימה, מה אתה רוצה? כמו שיש במדיטציות האלה, תשאל מי אני, נכון? מה אתה רוצה? עכשיו, מה באמת אתה רוצה? עכשיו, כל דבר שאתה, אני רוצה את זה, אגב, למה אני רוצה את זה? קופץ לך תשורה, ולמה אני רוצה את זה? למה אני רוצה את זה? ומה זה ייתן לי? אתה מבין? אבל מה באמת אתה רוצה? עכשיו, אבל תשימו לב, אם אתה נותן תשובה לא נכונה, אתה אומר, אני מבין שזה אחד, למה אני לא מרגיש את זה? עכשיו, אם אתה נותן תשובה לא נכונה לשאלה הזאת, ואני אחר כך צריך, ולמה אתה רוצה? כי זה טוב. אז מה בעצם עשית? אתה הרחקת את עצמך מהאמת. עכשיו, אני טוען, מתחייב לך, שאם אתה לא תוציא דבר שקר מפיך, זאת אומרת, אם אני אגיד לך מה אתה רוצה, ולא תיתן שום תשובה שהיא לא נכונה, דהיינו, לא תיתן שום תשובה שאני יכול לשאול עליה למה אתה רוצה את זה, אתה בעצם תגיע למקום של מה אתה רוצה, כלום. הבנת? אני מסכים. וגם זה אפשר לשאול. מה? למה אתה רוצה כלום? לא, אני לא רוצה כלום. אבל למה אתה רוצה כלום? אני לא רוצה, לא רוצה כלום. למה אתה לא רוצה כלום? לא אכפת לי. למה לא אכפת לך? לא אכפת לי. תמשיך לחקור את זה לבד. לא, אני לא מעניין אותי. אתה לא אומר, לא, אתה יודע איפה השאלה. אני מבין מה שאתה... לך תשאל אותו למה אני לא רוצה כלום. אתה יודע מה כאילו שאלה. לא, אני מבין מה שאומר, אבל גם על זה שאלה. אני מבין על ההבין. שאלה, שאלה. רגע, חבר'ה לך. אני מבין מה שאומר. רגע, שאלה שכבר ייגמר לך, זהו. לא, כשהוא... רגע, רק אני מבקש עכשיו בשביל הסדר. בוא נעשה מסודר. אתה עכשיו, כן. כשאתה שאל אותי לשאלה, כאילו, מה אני רוצה, והתחלתי כאילו להסתכל בעצמי, ואז פתאום נצלח, כאילו, אתה יודע, זה כאילו פתאום נכנסתי פנימה, פנימה לנקודה, כאילו, הכי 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 עמוקה שאין כזה דבר, אתה יודע, נכנס, ואז אני הרגשתי התרחבות. כאילו, שאתם אופציות למלא את זה. מאיזה שנכנסתי פנימה, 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 ולא היה לי תשובה, כאילו, ולא היה לי תשובה, הייתי גדול יותר. אבל בלי כלום. כאילו... אוקיי. אני אומר לכם עוד פעם, אני רואה, מה אתה רצית להגיד? תגיד אתה מה שאתה... אני רציתי להגיד, שאתה אומר כלום. עכשיו, אני לא יודע מה, מי אתה, מה אתה, מה יש לך בפנים. כל עוד אתה אומר לי משהו, אפשר תביא לי שואל... לא, התכוונתי, תגיד לעצמך, לא לי, לעצמך תגיד, לא לי, מה אכפת לי, מה אתה אומר לי? לא, כשאתה אמרת שהוא אומר כלום... הוא לא יגיד לי, גם למה שהוא יגיד לי. אם הוא לא רוצה כלום, הוא חווה את הכלום, אז... רגע, אם הוא לא רוצה כלום, הוא גם לא יענה לי. בסדר? אם הוא יהיה בחוויה שהוא לא רוצה כלום, למה שהוא יענה לי? הוא לא רוצה לענות לי. אנשים משקרים לעצמם בכיף. אבל אתה אמר לי עכשיו. אני הבנתי אותך. אני אמרתי, אם באמת לא היית, אם בכל כולך היית בחוויה שאתה לא רוצה כלום, גם אתה לא נותן את התשובה. זה מה שאני אומר. נכון, אבל יכול להיות שאתה כל כך לא רוצה כלום, שאתה אומר, בוא ניתן לו את התשובה. זה מה שאני מדבר עליו. שאתה נותן לו את התשובה, אתה לא רוצה כלום. רגע, לא, אבל אני רוצה שנחדד את זה עוד פעם. אני רוצה שנחדד את זה עוד פעם. אתה יכול גם להגיד...